כמו את קוטון דף חובטס, אנחנו מתחילים מהשלוש שורות האחרונות של העמוד הקודם. עומר, הפכה מברכני נמיני לחתן שמסב בראש, שנאמר כי חתן יכהן פאר. אז כתוב שהחתן הוא יכהן, הוא כמו כהן. מה כהן בראש, אף חתן בראש. שאתה אמרה וכהן גופי מינן נשור בראש, ותענו לבין רבי שמואל וקידשתו. לכל דבר שבקדושה. לפתוח ראשון ולברך ראשון. לפתוח ראשון רשמו בספר תורה ולברך ברכת המזון. וליטול מנה יפה ראשון. עומר רב חנין קשה יציאת נשמה מן הגוף כציפורי בפי הוושת. כמו החבל שהוא קשור בתורן, שהוא נעוס שם בחור מאוד חזק. רבי יוחנן אמר כפיטורי בפי הוושט. כאשר רוצים לקשור שתי ספינות יחד, יש איזה חור בעץ ודוחפים חבל מאוד מאוד בדוחק. ככה נשמה שיוצאת מהגוף מאוד קשה לה לצאת. ואומר אבלייבי ברכיתא, הנפטר מן המת לא יאמר לו לך לשלום, אלא לך בשלום. הנפטר מן החי לא יאמר לו לך בשלום, אלא לך לשלום. הנפטר מן המת לא יאמר לו לך לשלום, אלא לך בשלום שנאמר, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, כך אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. הנפטר מן החי לא אמר לו לך בשלום, אלא לך לשלום. שרי דוד שאמר לאבשלום לך בשלום, מה קרה בסוף? הלך ונתלה תוך כדי המלחמה שם. יתרו שאמר למשה לך לשלום, משה באמת הלך והצליח. ואומר רב לוי כאילו יוצא מבית הכנסת לבית המדרש, ומבית המדרש לבית הכנסת. זוכר הוא מקבל פני שכינה שנאמר ילכו מחיל אל חיל היינו מבית המדרש לבית הכנסת, בית הכנסת לבית המדרש. יראה אל אלוקים בציון. רש"י מסיים, אומר יזקנו כל עליון. עומר הבכיר ברש"י אומר ברש, שיאמר, רב, תלמידי חכמים אלה מנוחה אפילו לעולם הבא. שנאמר ילכו מחיל אל חיל יראה אל אלוקים בציון. אדון הלוך, הלו מגלחי, אלו מגחי. עושי כלום מסכס מועד כותו